מהי קבוצת הגיל החכמה ביותר? אולי יום של תחרות ידידותית יעזור לנו למצוא את התשובה. מחר יתקיים אימות המוחות השנתי. 10 צוותים של 2 משתתפים יתחרו בתחרויות של משחקי חשיבה, תחרויות טריוויה וחידות. התאמנתי כל השנה. אני אצטרך לבחור את חבר הצוות החכם והמוכשר ביותר. צמצמתי את הרשימה. האפשרות הראשונה היא גבריאלה. היא רק בת 8, אבל אל תזלזלו בה. היא דוברת 2 שפות באופן שוטף, ויש לה חשיבה יצירתית במיוחד. יש גם את אמה. היא יכולה לדקלם 100 ספרות של פאי, לתכנן לוויינים למחייתה, ולאפות סופלה מושלם. או שאבחר במרטלו. הוא שחקן השחמט הטוב ביותר בשכונה. הוא התחרה ביותר מ-20 עימותי מוחות, וזכה בהם 5 פעמים. אני לא בטוח במי לבחור. מי החכם ביותר? איזה מועמד צריך אמיר לבחור לתחרות של מחר ולמה? התשובה התלויה בכמה גורמים. בעוד שאינטליגנציה קשורה לרוב לכלים כמו מבחני IQ, הערכות האלו אינן מצליחות לתפוס את ההיקף והעומק של היכולות המגוונות של האדם. במקום זאת, נחלק את רעיון החוכמה לקטגוריות כמו יצירתיות, זיכרון ולמידה, ונגלה מתי המוח מצטיין בכל אחת מהן. בואו נתחיל בהתחלה. בשנים הראשונות של החיים, המוח שלכם גדל במהירות עצומה, בתהליך שנקרא סינפטוג'נסיס, שבו יותר ממיליון קשרים חדשים נוצרים כל שנייה בין תאי עצב. ככל שהמוח מתפתח, הוא עובר דרך תהליך גיזום. בהתבסס על החוויה שלכם ועל הסביבה, קשרים שמשתמשים בהם מתחזקים, וקשרים שלא משתמשים בהם נהרסים. מסלולים עצביים בשימוש נפוץ מצופים בשכבת בידוד ממיילין, שמאפשרת למידע לנוע מהר יותר. היא יוצרת מוח יעיל יותר ומכוונן היטב. אבל העיצוב מחדש של המוח מתרחש בתוך אזורים במוח וביניהם בזמנים שונים, מה שמאפשר לכישורים שונים לפרוח בגילאים שונים. לדוגמה, בילדות, אזורים במוח שמעורבים בלימוד שפה מתפתחים במהירות, לכן הרבה ילדים יכולים ללמוד שפות מרובות לרמת שפת אם. אולם קליפת המוח הקדם-מצחית, אזור במוח שאחראי לשליטה קוגניטיבית ולמניעת אימפולסיביות, מתפתחת לאט יותר. לכן, חלק מהילדים הצעירים עלולים להתקשות במשחקים אסטרטגיים כמו שחמט ודמקה, שדורשים ריכוז מתמשך, תכנון וחשיבה מופשטת. יחד עם זאת, ילדים נוטים להיות יותר גמישים וללמוד דרך מחקר. הם הרבה פעמים משתמשים בגישות יותר יצירתיות לפתרון חידות, ובאופן כללי פחות מפחדים לעשות טעויות. גם למבוגרים יש יכולות ייחודיות משלהם. הם מפיקים תועלת מקליפת מוח קדם מצחית מפותחת, שמאפשרת להם לממש טוב יותר כישורים שדורשים למידה, מיקוד וזיכרון, כך שהם מהירים ויעילים בפתרון חידות ואלופים בתשבצים. בגיל מבוגר יותר עלולה להיות ירידה באותם כישורים כשמרכז הזיכרון של המוח, הנקרא היפוקמפוס, מתכווץ. אבל לא סתם נטבע הביטוי החוכמה הבא עם השנים. אחרי חיים של למידה, אנשים מבוגרים יותר זוכרים ומשתמשים בידע רב יותר, מה שהופך אותם לשותפים מעולים לטריוויה. גורמים אחרים שאמיר צריך לחשוב עליהם הם החוזקות שלו. בתקופת ההתבגרות, האזורים הקדם-מצחיים של המוח מפותחים יותר מאשר בילדות. הם מאפשרים לכם לפתור בצורה טובה יותר חידות היגיון ומתמטיקה. באותו זמן, עמוק בתוך המוח, אזורים שחשובים יותר למוטיבציה וגמול מתפתחים אפילו מהר יותר. אזורים אלה מניעים בני נוער כמו אמיר להיות סקרנים והרפתקניים בלמידה שלהם. בהרבה מובנים אתם יכולים לחשוב על בני נוער כעל אנשים עם כישורים רבים ועם מוח שמטרתו היא חיפוש חוויות חדשות ולמידה מהירה. אתם בשלב דינמי, שבו הבחירות שאתם עושים והכישורים שבהם אתם מתמקדים יכולים למעשה להנחות את ההתפתחות של המוח שלכם. אם כך, מהי קבוצת הגיל החכמה ביותר? אין תשובה חד משמעית. זהו גיל 8, 16, 25, 65 וכל מה שביניהם. המוחות שלנו התפתחו כדי להעדיף כישורים שונים בגילאים שונים, כדי לעמוד באתגרים ובדרישות של אותו שלב בחיים. לכן, זה לא משנה במי אמיר יבחר. צוות בגילאים מגוונים היא אסטרטגיה טובה. המשיכו לתת למוח שלכם חומר למחשבה בזמן שאתם לומדים כיצד הוא פועל. הרשמו לערוץ שלנו או צפו בסרטונים האלה. המוח שלכם יודה לכם.